בעזרת השם, נמשיך תורה A בליקוטי מוהר"ן, שהתחלנו לפני שבועיים, ובתוך התורה רבנו אומר כך, שיש צדיקים שהעבודה שלהם, שהם עובדים את הקדוש ברוך הוא, הם זוכים להיות בבחינת לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. ופה רבנו מסביר יסוד מאוד גדול בדבר הזה, מה זה הבחינה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. רבנו אומר כך, ידוע שיש חילוק, חז"ל גילו לנו שיש חילוק, יש הבדל בין הנבואה של משה רבנו לנבואת כל שאר הנביאים. משה רבנו זה נקרא שהוא, הנבואה שלו הייתה באספקלריה מהירה, ואילו הנבואה של שאר הנביאים נקרא באספקלריה שאינה מהירה. ובאמת אנחנו לא מבינים את זה, אנחנו לא מבינים מה ההבדל בין זה לבין זה. מדוע? כי אנחנו בכלל לא מבינים מה זה נבואה. זאת אומרת, אנחנו יודעים באופן כללי שנבואה זה הקדוש ברוך הוא מדבר עם הנביא, אבל דרגות בנבואה אין לנו מושגים בדרגות בנבואה. אבל חז"ל מגלים לנו שבאמת יש הרבה מדרגות בנבואה, וכל נביא התנבא ממדרגה אחרת, ובאופן כללי נבואת משה רבנו היא הייתה נבואה ממקום הרבה יותר גבוה משאר כל הנביאים, והיא נקראת אספקלריה מהירה בלשון חז"ל, וכל הנביאים, כל שאר הנביאים זה נקרא באספקלריה שאינה מהירה. זה לא אומר לנו הרבה, כי אנחנו לא מבינים את מדרגות הנבואה, ממילא אנחנו לא מבינים מה ההבדל בין נבואת משה לנבואת שאר הנביאים. אבל רבנו אומר, כשמעין זה יש גם בדרך עבודת השם. כמו שיש שתי מדרגות בנבואה, כך יש גם שתי מדרגות בעבודת השם. רבנו אומר, כנגד המדרגה של משה, כנגד המדרגה של משה רבנו, שזה נקרא אספקלריה מהירה, יש בחינה של מדרגה בעבודת השם, שנקרא עבודה באספקלריה מהירה. ומה זה מה זה נקרא העבודה שנקראת, שהיא מעין האספקלריה מהירה? מסביר רבנו, זה שהצדיקים זוכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא במציאות של שמחה. עצם העבודה, עצם השמחה, המצווה, אם הם לומדים תורה או נותנים צדקה או מתפללים, כל מצווה שהם עושים, המצווה עצמה מאוד מאוד משמחת אותם. לכן מה הם רוצים? מרוב השמחה שהם מרגישים, מה הם רוצים עכשיו? עכשיו שהם עשו מצווה ומרגישים את השמחה מהמצווה, מה הם רוצים? עוד מצווה. למה? הם לא חושבים על העולם הבא, מכיוון שיש להם בעצם את העולם הבא בעולם הזה. השמחה זה בעצם העושר הכי גדול שיש בלב האדם. ברגע שהם מרגישים את השמחה, הוא לא חושב עכשיו על העולם הבא, הוא לא צריך לחשוב על העולם הבא. יש לו את כל העושר בעולם הזה. לכן, מה הם רוצים? עוד מצווה. וזה מה שחז"ל רמזו לנו על הדבר הזה, שכר מצווה, מצווה. שכל השכר שהם רוצים זה, הצדיקים בבחינה הזאת, שיזכו לעשות עוד מצווה. זה מדרגה, זה נקרא מדרגת הצדיקים. אבל רבנו אומר, אבל רוב העולם לא זוכים לזה. אמנם אנחנו שמחים באופן כללי לעשות מצוות, אבל לא מכל מצווה שאנחנו עושים, אנחנו זוכים להרגיש כזאת תיארת הפנים. זה הבחינה של יאר השם פניו אליך ויחונקה, אז זה לא... אנחנו לא מרגישים את זה במצוות שאנחנו עושים, אין לנו את הבחינה הזאת. אז אומר רבנו, אז למה אנחנו עושים מצוות? כי מכיוון שאדם מאמין, כשאדם מאמין בקדוש ברוך הוא, ויודע שהקדוש ברוך הוא עתיד לתת לו שכר בעולם הבא, ורצונו של הקדוש ברוך הוא שנעשה מצוות, לכן אנחנו עושים מצוות. אז אומר רבנו, זה חילוק של שתי מדרגות, יש הבדל מאוד גדול בין המדרגה הראשונה למדרגה הזאת. כי במדרגה הראשונה, האדם עושה מצווה, כי עצם המצווה היא מחיה אותו ומשמחת אותו ונותנת לו תענוג גדול מאוד. אבל המדרגה השנייה לא מרגישים את זה. לפעמים אנחנו עושים מצוות, ברוך השם, ואנחנו עושים מצוות, אבל לפעמים אנחנו בכלל מרגישים שבאמת היינו מעדיפים אם אפשר היה לפתור אותנו. טוב, לא פתרו אותנו, אז נעשה את המצווה, אין בעיה. אבל לפעמים בבוקר יש מצבים שאדם הולך להתפלל מתוך שמחה, מתוך חיות, אבל לפעמים האדם היה אומר לעצמו, עכשיו הייתי מעדיף ללכת לעבוד באיזה מפעל של חצץ ולא ללכת להתפלל שחרית. יש ככה ויש כך, אבל בכל אופן אנחנו משתדלים כן לקיים את המצוות גם כשאנחנו לא מרגישים את זה. למה? כי אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, ואנחנו מאמינים שהשם רוצה שנקיים את המצוות, בעתיד הקדוש ברוך הוא לתת לנו שכר. אנחנו מאמינים בזה שהוא ייתן לנו שכר לעתיד לבוא. אז אומר רבנו שהחילוק הזה
בין שתי המדרגות, זה נקרא, המדרגה הראשונה, זה נקרא של הצדיקים שזוכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא מכוח מערת השמחה. אומר רבנו, זה התכלית. התכלית שנזכה לעשות, להגיע לזה. לכן, כתוב, עבדו את השם בשמחה, ולישרי לב שמחה. התורה, בפרשת התוכחות, אנחנו רואים על מה התורה מקפידה עלינו, בפרשת כי תבוא. על מה התורה מקפידה עלינו? תוכחות, יש תוכחות, כך וכך וכך, ועונשים, שבעזרת השם לא יקום ולא יהיה, רק מה שהתורה אומרת שאם לא נהיה בסדר. למה כל זה? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, וטוב לבב מרוב כל. בגלל שאנחנו לא עובדים את הקדוש ברוך הוא בשמחה, לכן באו אלינו כל הכללות וכן הלאה. פה מתעוררת שאלה גדולה. מה נעשה שאנחנו לא יכולים לעבוד בשמחה? אנחנו לא במדרגה הזאת. האם זה שאדם, והרי רוב העולם, רובנו, לא נמצאים במדרגה הזאת, שאנחנו יכולים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. הלוואי שפעם ביום יהיה לנו 5 דקות של שמחה ממצווה של לימוד תורה או תפילה, זה כבר מדרגה גבוהה מאוד בדור שלנו. 5 דקות לשמוח ביום, זה גם כן מדרגה גבוהה בדור שלנו. אז מה נעשה? אז האם מתקיימים בנו כל הכללות? אומר רבנו, לא. ודאי שלא. מדוע לא? כי ודאי שהקדוש ברוך הוא לא בא אלינו בטרוניה, בטענות. אז זה לא המדרגה שלנו, אין מה לעשות, זה לא המדרגה שלנו, זה האמת, שזה לא המדרגה שלנו. מה כן? אומר רבנו, על כל פנים תחפש את הדרך, איך להגיע לעבוד את הקדוש בשמחה. נכון, אתה לא נמצא שם, עכשיו אתה לא נמצא במקום הזה. מובן, יש סיבות למה אנחנו לא נמצאים במקום הזה. אבל אומר רבנו, תחפש את העצות, את הדרכים, איך להגיע לשם. ייקח עוד 30 שנה. העיקר שנלך בדרך, בכיוון הנכון, שנעשה את ההשתדלות שלנו. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, צריך לדעת בזה כלל מאוד גדול, לפני בערך 25 שנה, היה לי שיחה מאוד מעניינת עם האדמור מפוריסוב, אחד מהצדיקים שבדור, ואז הוא דיבר איתי על הנקודה הזאת. ברגע שאנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, אין לקדוש ברוך הוא שום טענה ושום הקפדה עלינו. אפילו האדם יש לו עדיין תאוות העולם הזה, יש לו מידות לא טובות, אז ממילא גם אי אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה, כי זה תלוי זה בזה. תאוות העולם הזה מונעות אותנו מלעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. אנחנו באמת, ובתוך זה גם נמצא שבתאוות העולם הזה אנחנו מפסידים את השמחה. זה, היצר הרע אומר, תשמע, יש לי גן עדן לתת לך. אבל מה הגן עדן שלו? הגן עדן שלו זה סוכריה, יש לה ציפוי של, אני לא יודעים את זה, אבל אני אגיד לכם כמה זה, מאלפית המילימטר של דבש, והכל הסוכריה עצמה זה רעל. מה זה הרעל? מה זאת אומרת רעל? אנחנו לא מתים. לקחנו סוכריה של היצר רעל, אנחנו לא מתים מזה. מה זה הרעל? הרעל הזה זה עיבוד השמחה. האדם מאבד את השמחה. האדם מתחיל להיות מתוסבך ומתוסכל, ואנשים לא מבינים למה כל העולם הרגשי שלהם הפוך. הזכרנו את זה כמה פעמים, שבעולם הרגש שלנו, שם זה הרעל, זה שם הוא פועל. כי הגן עדן והגיהנום, רבנו גילה את זה, זה נמצא בלב. צריך לדעת, שואלים איפה הגן עדן? הגן עדן בתוך הלב שלנו. איפה הגיהנום? בתוך הלב שלנו. אז מה זה הסוכריה? הסוכריה היא שותלת זרעים של גיהנום בתוך הלב שלנו. ומה זה הזרעים האלה? אז אמרנו, יש 3 סוגים של זרעים כלליים של היצר הרע. זרע אחד זה פחדים וחרדות, כעסים והקפדות זה הזרע השני, ועצבויות ודיכאונות זה הזרע השלישי. זה הגיהנום, שאדם נמצא בכל זה, זה בדיוק הגיהנום של הבן אדם. לעומת זאת, מה זה הגן עדן? הגן עדן זה שמחה ואהבה. שאדם מרגיש אהבת השם, אהבת ישראל, אהבת התורה, והוא מרגיש שמחה בזה, זה נקרא הגן עדן. לכן אהבה ושמחה זה התכלית, זה התכלית. אבל מה לעשות שבדור שלנו, הוא שולח את כל החיצים, את כל הכוחות שלו, הוא הוריד לעולם הזה, היצר הרע, כדי להפיל אותנו, ב3 אבות נזיקין שלו, שזה מה שאמרנו, פחדים, עצבויות וכעסים, מה לעשות כנגד זה? אז צריך לדעת כלל גדול, כנגד זה יש מה שרבנו אמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח. מה זה האש שלי תוקד עד ביאת המשיח? אש זה ראשי תיבות, אהבה, שמחה. רבנו הבטיח, תבואו אולי, אני אתן לכם את הדבר הזה, אני אתן לכם את הכוח הזה. אז הצדיק עוזר לנו מאוד בדבר הזה, הוא מאוד עוזר לנו. אז זה שתי הבחינות של שתי מדרגות כלליות. אם אנחנו משתדלים
אנחנו משתדלים, אנחנו לא, עדיין לא זוכים להרגיש אהבה ושמחה בעבודת השם שלנו. מדי פעם בפעם הקדוש ברוך הוא נותן לנו איזה מתנה, ברוך השם, זה דבר גדול מאוד בדורות שלנו, אבל עם כל זה, זה עדיין אנחנו, עדיין אנחנו במרחק, אנחנו עדיין רחוקים מהתכלית. אבל זה כמו שאמרנו קודם, ושאמרתי בשם האדמו"ר מפוריסו, אם האדם, זה השאיפה שלו, הוא מחפש, איך אני אגיע לשם? איך אני אזכה להגיע לשם? גם אם זה דרך שלוקחת 30 שנה, צריך לדעת, אין לקדוש ברוך הוא שום טענה ושום הקפדה עלינו, שעדיין אנחנו לא נמצאים במקום הזה. אז על מי הטענה? על מה הטענה בעצם? הטענה היא, לא שאדם לא נמצא במקום הזה, אלא שאדם לא מחפש איך אני אגיע למקום הזה. העיקר זה החיפוש וההשתדלות. היסוד הראשון של החיפוש וההשתדלות, זה למעשה, רבנו גילה את זה, וזה כתוב, יש לזה אין ספור ראיות, בתורה, הנביאים כתובים, בכל ספרי חז"ל, בכל הצדיקים. היסוד הראשון לחפש את הדרך, זה ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק. כי הצדיק מלמד אותנו. הצדיק מלמד אותנו איך נזכה להגיע לבחינה של אהבה ושמחה. נכון, זה לוקח זמן וצריך לעבור עליות, ירידות ותיקונים, אבל ברגע שאנחנו, ככל שאנחנו זוכים יותר להתחבר עם הצדיק, הוא לאט לאט ומוליך אותנו בדרך הזה. הצדיק מלמד אותנו איך להגיע לבחינה הזאת שנזכה לקיים עבדו את השם בשמחה. אבל בד בבד, תמיד צריך לזכור, שכבר עכשיו אין לקדוש ברוך הוא טענה כנגדנו. כי אם אנחנו עושים את שלנו, את ההשתדלות שלנו, אז זה למעשה, זה מה שמוטל עלינו. עכשיו נתבונן בדברים האלה קצת יותר בעומק הדבר. קצת יותר בעומק הדבר. ידוע, מן הסתם כל אחד ראה, נתקל במושגים האלה, שבספרי הקבלה והחסידות יש הרבה הרבה מאוד המושג שנקרא אור וכלי. למעשה, זה כתוב בזוהר הקדוש, כידוע בספרי רבנו ארי, וכל תלמידי הבעל שם טוב. כל הבריאה, למעשה, יסודה משתי הבחינות האלה, אור וכלי. משורש עליון מאוד בעולמות, עד העולם שלנו, הכל זה בנוי מבחינת אור וכלי. המושג אור וכלי, זה יש כלי וצריך למלות אותו באור. ודאי שזה לשון של משל. זה לשון של משל שבא להגיד לנו איזשהו דבר רוחני, או דבר רוחני. מה זה האור ומה זה הכלי? הצמח צדק היה האדמו"ר השלישי של חב"ד, הנכד של בעל התניא, אומר, יש בזה, בסך הכל בספרים הקדושים, ניסו לפרש את זה בהרבה דרכים, להסביר לנו מה זה העניין של האור והכלי, וכל דרך יש לה את האמת שלה בדרכה. הצמח צדק אומר, יסוד מאוד כללי במושג של אור וכלי. אומר, כלי זה ההשתוקקות והרצון של האדם להתקרב לקדוש ברוך הוא ולקבל את הקרבה לשם. זה הכלי. כלי זה למעשה כיסופים. זה רצונות, זה געגועים, זה שאנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא חסר לנו. כל זה נקרא בניית הכלי. כל הבחינה הזאת נקרא בניית הכלי. מה זה האור? אומר הצמח צדק, האור זה השמחה. התענוג והשמחה בקרבת השם זה למעשה האור. לכן כל עבודתנו זה תמיד בעולם הזה לבנות כלים ולקבל את האור. והאור זה לקבל את השמחה ואת התענוג בקרבת השם. וזה למעשה ברכת הכהנים. יישא אדוני פניו אליך ויחונקה, יאר השם פניו אליך וישם לך שלום, וכן הלאה. כל הבחינות האלה, שימו לב, זה נקרא הארת הפנים. זה האור שכתוב בספרי המקובלים ובספרי החסידות, כשהאור זה למעשה זה להרגיש את התענוג ואת השמחה בקשר ובקרבה לקדוש ברוך הוא. וכל עבודתנו בעולם הזה זה לעשות כלים כדי לקבל את האור. ובניית הכלים זה צד אחד, זה עצם המעשה עצמו. שאדם עושה מעשה, אתה מניח תפילין, אתה נותן צדקה, שומר שבת, אז על ידי זה נבנים כלים. זה נבנים כלים. אבל עיקר בניית הכלים זה הרצונות והכיסופים שלנו שנובעים מתוך ידיעה, מתוך דעת. מהי הדעת? שאדם יודע אין טוב אלא קרבת השם. שאדם יודע את זה, זה מה שאומר דוד המלך. שאדם יודע שבאמת הטוב האמיתי היחידי שיש זה קרבת השם. וכל שאר טובות העולם זה ענפים, ענפים וניצוצות של הטוב השורשי. דוד המלך אומר, אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, ולחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. לחזות בנועם השם זה האור, זה התענוג, זה השמחה. דוד המלך מתחיל ואומר, אחת שאלתי.
לא שתיים. מה, למה, מה זה אחת? אני יודע שגם כל תענוגי העולם הזה, גם כל שמחות העולם הזה, גם כל האורות שיש בעולם הזה, יש מסיבות שיש שם האורות. גם האורות האלה זה הכל ניצוצות בעצם של אחת שאלתי של נועם השם. אז קודם כל צריך לדעת את זה, ואחר כך לבקש את זה, להתגעגע לזה, להשתוקק אל הדבר הזה, ואז אנחנו לאט לאט בונים את הכלים. אבל אם כך, אם אנחנו עושים את המעשים ואנחנו רוצים, אז מדוע באמת אנחנו לא מקבלים את זה? למה כל כך קשה לקבל את זה? זה נקרא בלשון הקבלה והחסידות שהכלי עדיין הוא לא, הכלי עדיין לא מתוקן ונקי. מה הכוונה? אמרנו שהכלי זה רצונות. כשכל הרצונות הם אחת, שאלתי, זה מה ששאלתי, זה לשון של הקדוש ברוך הוא, שדוד שואל מאת השם, זה בקשה, לשון בקשה, שכל הבקשה שלנו זה אחת שאלתי, אז באמת אז האדם מקבל את זה. הבעיה שלנו, אולי אפילו לא נקרא לזה בעיה, המציאות שלנו, המציאות של רובנו, אולי יש כמה שכבר מבחינת דוד המלך, אחת שאלתי, אנחנו רוצים את נועם השם, אבל בד בבד אנחנו רוצים גם קצת עוגת קצפת, מה רב עוגת קצפת, יש הכשר, אין הכשר, לא משנה, זה לא כרגע הנפקמינה, רוצים שניצלים טובים, וכן הלאה וכן הלאה. אז הרצון שלנו הוא מעורבב עדיין. אנחנו, כל מה שאנחנו עושים זה לאט לאט, וזה לוקח שנים, צריך לדעת, שאף אחד לא יהיה מתוסכל מזה, זה לוקח הרבה הרבה שנים לברר את הרצון שיהיה בבחינת אחת שאלתי. על זה דוד המלך אמר, ליבי חלל בקרבי, חלל מרצונות העולם הזה. אז הוא הגיע לאחת שאלתי אותה אבקש. אבל באמת, באמת, זה עבודה של הרבה הרבה שנים לעבוד בעולם הזה, להיות במציאות של העולם הזה. ובפרט, בפרט שהדור שלנו כבר טעם כמה עוגות קצפת. מה לעשות? מאוסטריה, זה שם, זה, מי שלא יודע, השורש של עוגות הקצפת זה אוסטריה. עכשיו הגיעו כמה, יש איזה שתי חברות שמייבאות עוגות קצפת מאוסטריה לארץ, הכוונה אוסטריה זה מושג של כל התרבות המערבית, נתנו לנו כמה עוגות קצפת לטעום בכמה שנים שאנחנו מסתובבים על הכדור הזה, על כדור הארץ, ברגע שאדם טעם הוא התקשר, הוא התחבר עם המקום הזה, זה כוח גדול מאוד, זה צריך לדעת, זה אצל כולם ככה, שאף אחד לא יתבלבל, התאוות של העולם הזה זה עוצמה מאוד חזקה אצל כולם, זה שאף אחד לא יהיה מתוסכל שזה רק אצלו, זה אצל כולנו, אצל כל אחד ואחד, עובר אליו אין ספור בלבולים בפרט בדור שלנו, אבל לדעת מהי הדרך, צריך הרבה סבלנות, הרבה התחזקות, לא ליפול, לפעמים פתאום האדם חודש ימים מלאך, השם צבקות, הוא אומר אני כבר דוד המלך, אחת שאלתי אותה אבקש, פתאום אחרי 30 יום, הוא לא יודע איך זה קרה, פתאום הוא רץ ולוקח עוגת קצפת בלי שהוא ידבר איך זה קרה הדבר הזה. ירד עליו איזה אור של עוגת קצפת. הוא רץ לקחת עוגת קצפת. אז אני אספר לכם בחיור, לפני שלושה שבועות, אשתי ביקשה ממני, אמרה לי, אני רוצה לאכול גלידה. אמרתי לה, אשתי היקרה, את רוצה לאכול גלידה? בואי, לוקח אותך לאכול גלידה. זה עכשיו מצוות השעה. אז עצרנו באיזשהו מקום, היא אמרה לי, אתה רואה, בחנות הזאת יש מילקשיק מאוד מאוד טעים, לך תביא לי. אמרתי לה, אני הולך להביא לך, הלכתי להביא לה את המילקשק, יצאתי משם, פגש אותי מישהו ששומע את השיעורים, הוא אומר לי, אני רואה שאתה באמת מביא במילקשקים ובעוגלות קצפת. אמרתי לו, תראה, אתה חושב שאני סתם מדבר? אני חקרתי טוב טוב את העניין של המילקשקים, של העוגלות קצפת, אחרי זה אני, אז למדתי את התורה שלהם. אז זה בירור מאוד מאוד גדול בתוכנו, וכל מה שעובר עלינו זה בירור מאוד גדול, פתאום רוצים לקנות איזה מילקשק או איזה עוגת קצפת באיזה קונדטוריה בתל אביב, בסביבותיה של תל אביב. אז העבודה שלנו זה שקודם כל שנדע, הכוונה שאדם ידע לפני שאנחנו מתחילים בכלל לעסוק משהו, קודם כל צריך לדעת, אף על פי שבאמת אנחנו עדיין רחוקים מזה, באמת אנחנו רחוקים מזה, אנחנו אוהבים שניצלים, אוהבים עוגות קצפת, אוהבים מילקשקים, גם לא מערבבים בשר וחלב, לא התכוונתי להרבב בשר וחלב, יש יום של עוגות קצפת, יש יום של שניצלים וכן הלאה, אבל בדעת, בידיעה, אדם, שאנחנו נדע, האמת שהטוב של הקדוש ברוך הוא זה פי אין סוף מכל טובות העולם הזה, זה בכלל אין שום השוואה בערך לדברים האלה, ואז הצדיק מלמד אותנו איך לאט לאט לזכך ולתקן את הכלי שלנו.
שמה זה נקרא זיכוך ותיקון הכלי? זיכוך ותיקון הכלי זה לברר, לברר את הנקודה אחת שאלתי אותה אבקש. שיבתי בבית השם, שבאמת כל הרצונות שלנו יהיו בלתי לשם לבדו. אבל צריך לדעת, בדרך לפעמים יש כלי. עכשיו בוא נתבונן, לפעמים יש אבק על הכלי. לוקחים סמרטוט, מנקים את האבק. לפעמים הקדוש ברוך הוא רואה שיש עלינו אבק של רצונות אחרים, מנקה את זה. לפעמים נדבק לחלוך, נדבק. מה צריך לעשות? לקחת מים, שוטפים את זה. לפעמים גם לא מספיק מים, צריך לקחת סקוטש, לשפשף טוב טוב, אז משפשפים אותנו. אבל לפעמים הפסולת, אתם יודעים, יש כלי שהוא כולו זהב. אבל לפעמים מה קרה? שעשו את הכלי, בטעות נכנסו סיגים, זה נקרא סיגים, זה פסולת של נחושת, ברזל, בלויים בכלי. מה עושים במצב כזה? שיש סיגים בלויים בתוך הכלי, מה נעשה? מי, מישהו, יש לו איזה הצעה? איך מתקנים את זה? להתיח את זה מחדש. אבל אם נתיח את זה מחדש, יש בזה בעיה, כי אז הפסולת והזהב יתערבבו ביחד. לא, זה בלוע בדיוק באמצע. בדיוק באמצע הכלי. אז אני אגיד לכם מה שכתוב בספרים הקדושים. מה? לא, לא, צריך לתקן את הכלי. אז אני אגיד לכם, אז יש מישהו שלוקח את הכלי הזה, וזורק אותו בכל הכוח על הרצפה ושובר אותו. סוד שבירת הכלים. זה שבירת הכלים, מה עושים? שוברים אותנו. לפעמים כדי לתקן את הכלים שלנו, כי הפסולת כל כך בלועה בתוכנו, שאין ברירה רק לשבור את הכלי. וזה השבירות שאנחנו עוברים, כל השבירות שאדם עובר בעולם הזה, זה רק לברר את הנקודה הזאת. זה, שלמשל, יש אדם, בחולון אני לא יודע אם מכירים את זה, אבל פגשתי בצפון הארץ איזה יהודי, שהוא רואה עוגת קצפת, הוא רואה זה כבר אין מה לדבר, זהו, הוא יעשה את הכל, הוא יכול להרביץ לאנשים רק להשיג את העוגה. הבעיה שלפעמים הוא סיפר לי, הוא באמצע לילה הולך לישון. לא, הוא כבר עייף, יום היה לו יום עבודה, הוא עייף. הוא אומר, שאני יוצא את העיניים, אני רואה עוגות קצפת, ירדו לי מול העיניים. הוא אומר, אני חייב, זהו, אני כבר מכור לעוגות קצפת. לפעמים חייבים להעביר את האדם שבירה בנקודה הזאת. האדם עובר שבירה. איך השבירה? דוגמה, נותנים לו כאב בטן, הוא לא יכול לאכול עוגות קצפת. יש, איכשהו הוא רוצה את העוגה, אבל איכשהו הוא מקבל את העוגה, פתאום הוא מרגיש שהבטן שלו כואבת, הוא מקבל את כאבים נוראים מהדבר הזה. זה סוד השבירות שאנחנו עוברים בעולם הזה, כדי שאין ברירה, לפעמים רק דרך השבירה אנחנו יכולים לבוא למצב של בירור, של בירור הכלי. זה חייב להיות דרך השבירה. זה הסוד של השבירות שלנו. לכן, אם כל מה שהרצונות הלא טובים שלנו הם בבחינת אבק, זה הכי קל, זה משהו חיצוני, סתם איזה דמיון, איזה שטות. אז מישהו בא, לוקח סמרטוט, התבודדות אחת, מנגבת את זה, התפטרנו. לפעמים צריך ללחוץ את הכלי, לפעמים צריך סקוטש, ברזלית, ככה לשפשף טוב. אבל לפעמים אין ברירה, זה שבירה, זה השבירות שאנחנו עוברים. זה כל הבירורים שאנחנו עוברים, כדי שמה התכלית של הכל? התכלית של הכל זה לבנות כלים נקיים, שכלי נקי זה בלתי לשם לבדו. זה רבי שמעון בר יוחאי, ביום פטירתו שגילה אז את הסודות, זה נקרא סודות הדקנה, סודות הזקן העליון, אז רבי שמעון התחיל את כל זה, מה הוא אמר? בחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי. מה זה קשר אחד נקשרתי? זה אחרי 13 שנה, הוא היה קבור בחול במערה, הוא ביטל את כל רצונות העולם הזה. אז זה נקרא מדרגת אדם הראשון לפני החטא, שזה הבחינה שרוצים רק את הקדוש ברוך הוא. ודאי. ודאי, שוב, אנחנו דיברנו עכשיו תמרורים בדרך, זה נקרא להציב מטרות, ודאי שאנחנו עדיין רחוקים מזה, ואנחנו צריכים לעבור עוד הרבה בשביל הבירור של זה, יש לנו עדיין הרבה הרבה רצונות של העולם הזה, אבל ברגע שאנחנו, הרבנו אומר, היסוד הראשון של הבירור זה ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק. הצדיק יכול לברר לנו את הדבר הזה. אז שתי הבחינות האלה, יש הצדיקים, שעובדים את הקדוש ברוך הוא מתוך שמחה, שהכלי שלהם, זה הרצונות שלהם מזוכחים ונקיים, הם זוכים לקבל את האור של השם לתוכם, יאיר השם פניו אליך ויחונקה, זה נקרא הארת הפנים, אז בכל דבר ודבר הם מרגישים שמחה ותענוג עצום. זה כמו שסיפרו על רב לויצר מברדיצ'ב, סיפור אמיתי על רב לויצר מברדיצ'ב, שהיה מגיע ליל הסדר, כשהיה מגיע ליל הסדר, היו מכינים לו 3 מצות. אז רק כשהיה רואה את 3 מצות האלה, הוא כך מחיקה למצווה של המצות, איך שהיה מרים את זה, מרוב השמחה היה שובר אותם.
אז היה ידוע, תמיד הם הכינו כמה סטים של שלוש מצות, כי היה שבר את המצות מרוב שמחה. ומובן, הייתי בספר על חייו, שהוא אף פעם לא הצליח להתגבר על זה. אמרו לו, כבוד הרב, האדמור, אל תשבור את המצות, הוא אומר, אני לא רוצה לשבור אותה, אבל אני לא שולט על זה. השמחה כל כך מילה אותו, הוא לא הצליח. כתוב שהם לא היו מניחים, כמונו גם, בכל המועד לא היו מניחים תפילין. אז בלילה האחרון של חול המועד, הוא לא ישן כל הלילה, הרי מחכה לבוקר שיוכל להניח תפילין. מרוב השמחה שהיה לו במצוות, לרב לוי יצחק, מברדיצ'ה. זה הבחינה של הצדיקים. אז זה נקרא, בלשון המקובלים, המדרגה הזאת נקרא איחוד פנים בפנים. מה זה איחוד פנים בפנים? כביכול, הקרובים בבית המקדש, אנחנו והקדוש ברוך הוא פנים אל פנים. ואז שאנחנו, זה, שוב, זה לשון משל. שהפנים של הקדוש ברוך הוא, כלפי הפנים שלנו, על זה נאמר, יאר השם פניו אליך ויחונקה. השם נותן לך חן וחסד ורחמים מבחינת ההערה שלו. אז זה סוד הקרובים שהיו בבית המקדש, שהיו מסתכלים זה על זה. אבל רובנו עובדים את הקדוש ברוך הוא אחרת. אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, זה נקרא אחור באחור. כביכול, שני אנשים שלא מסתכלים, כביכול אנחנו לא רואים את תארת הפנים של הקדוש ברוך הוא. פשוט דבר שאנחנו לא רואים את השמחה, לא רואים את השמחה, לא מרגישים את השמחה שהקדוש ברוך הוא משמח אותנו במצוות. נכון הוא שמדי פעם בפעם הקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנה. למה? למה הוא נותן לנו את המתנה? או שאולי עשינו מעשה טוב שמגיע לנו קצת, הקדוש ברוך הוא יודע, מגיע קצת לקבל. או שהקדוש ברוך הוא לפעמים נותן לנו את זה, שנדע מה יש. כי אחרת, אם האדם לא ידע מה יש, אז האדם לא ידע למה לשאוף. לכן הקדוש ברוך הוא כן נותן לנו, מדי פעם בפעם, נותן לנו קצת להרגיש את הטוב שלו. זה גם הסוד של, כמו שהזכרנו קצת בעבר, אבל כל התשובה היום, שברוך השם הולכת ומתעצמת בעם ישראל, זה איך אדם חוזר בתשובה? עכשיו הוא היה בעולם האצילות דקליפה, לקח איזה פטריה או כדור ועלה לעולם האצילות דקליפה, ופתאום הוא מתחיל להתגעגע, לחשוף לקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות? מאיפה הוא כוסף לקדוש ברוך הוא? מה השם עשה? השם עשה איתו ייחוד פנים בפנים. וכמה זמן צריך? מספיק 5 דקות. זה הרבה, ואפילו פחות. יהודי רואה, מקבל את תארת הפנים, פתאום הוא נזכר בזה, כי הנשמה שלנו יודעת מכל הטוב הזה, מצד הנשמה הפנימית אנחנו יודעים את זה, ברגע שיהודי נזכר בזה, באותו רגע אנחנו רואים, עוזב את הכל, ומתחיל לרוץ אחרי הקדוש ברוך הוא. אז זה העבודה שלנו למעשה, כל ימי חיינו, אבל אנחנו צריכים לדעת, וזה יסוד מאוד מאוד גדול. זה עכשיו אנחנו נמצאים בשלושת השבועות של בין המצרים. כן, תודה רבה. אנחנו בשלושת השבועות של בין המצרים, אז אנחנו רואים שבפרשת התוכחה, התורה מוכיחה אותנו, זה בעצם הקדוש ברוך הוא, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. אז צריך קצת להתבונן בזה. שהתורה באה בהקפדה על הדבר הזה, ההקפדה של התורה עלינו, זה לא כי לא עבדנו את הקדוש ברוך הוא בשמחה, אלא כי לא שאפנו לעבוד את הקדוש ברוך הוא שמחה. לא היה את הנקודה של החיפוש, לא היה את הנקודה של החיפוש, איך זוכים להגיע לזה. והיסוד הראשון, בתורה הזאת רבנו אומר לנו עוד כמה נקודות, אבל היסוד הראשון של לחפש את זה, זה צריך לדעת, קודם כל זה העניין של הצדיק. כי בתורה י' ז' רבנו אומר, אהבה ויראה, אהבה ויראה זה לב, כלומר להרגיש בלב. אי אפשר לקבל אלא על ידי הצדיק שבדור. הצדיקים מאירים לנו את הנקודה הזאת. זה נקרא שהזוהר הקדוש קורא לצדיקים אנפי שכינתה, הפנים של השכינה. פירוש הדבר שדרך הצדיקים אנחנו יכולים לקבל את הארת הפנים הזאת, ואחר כך הם מלמדים אותנו באיזה דרך ללכת, מה לעשות, איך להתחבר עם המקום הזה. אבל ברגע שעם ישראל לא מחפש את הנקודה הזאת, זה הפגם הכי גדול. אין פגם יותר גדול מזה שאדם אפילו מקיים מצוות ולומד תורה, אבל הוא לא מחפש את הנקודה הזאת, זה הפגם הכי גדול שיכול להיות. על פי זה, נקשר קצת את הדברים, עכשיו לזמן שאנחנו נמצאים, שלושת השבועות בין המצרים, צריך קצת להתבונן, זה הזמן שצריך להתבונן בעניין חורבן בית המקדש. נקשר קצת את הדברים שאמרנו לשאלה של סוגיה בעניין החורבן. יש גמרא במסכת נדרים, בדף פי א', הגמרא במסכת נדרים אומרת כך, שאלו חכמים, שאלו חזל, את החכמים,
על מה חרב הבית, בית המקדש הראשון, ולא ידעו להשיב. שאלו את הנביאים ולא ידעו להשיב. שאלו את מלאכי השרת ולא ידעו להשיב. עד שבא הקדוש ברוך הוא ואמר על שלא ברכו בתורה תחילה. לא מובן. בפשטות, אם אנחנו נסתכלים על הגמרא הזאת בפשטות, חכמים, נביאים, מלאכים לא ידעו על מה היה חורבן בית המקדש הראשון. והקדוש ברוך הוא בא ואמר, למה היה חורבן? על זה שלא ברכו ברכות התורה. קודם כל זה פשט, זה מעורר קושייה גדולה מצד עצמה. כמו שבאמת הראשונים והמפרשים של הגמרא שואלים את השאלה הזאת. לכאורה זה לא בסדר לא לברך ברכות התורה, אבל לכאורה על דבר קל כזה, ומיליונים נערות של דם היו בארץ, מיליונים נבוכדנצר רק פה בארץ, נחרב בבית, יצאו לגלות, לכאורה על עבירה כזו, על עבירה כזאת, זה שאלה אחת על הגמרא הזאת. אבל יש שאלה יותר קשה על הגמרא הזאת. מה השאלה? זה כתוב, מה שאמרנו עכשיו, זה כתוב בגמרא במסכת נדרים בדף פי א', אבל בגמרא אחרת, במסכת יומא בדף ת', כתוב, חז"ל שואלים, על מה חרב הבית הראשון? וחז"ל עונים לנו תשובה שכולם, תשובה ידועה. על מה חרב הבית הראשון? על השלוש עבירות החמורות. זה לא בית שני, זה בית המקדש הראשון. גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. זה תשובה ידועה. אז איך חז"ל, זה הקושייה הגדולה שלא מובן. איך חז"ל אומרים, שאלו חכמים, נביאים ומלאכים ולא ידעו להשיב, וגם התשובה של הקדוש ברוך הוא שונה לגמרי מהתשובה שהגמרא אומרת במסכת יומא. איך מסדרים את כל זה? וזה אותם חז"ל. אז מי שכתב את הגמרא בנדרים, הוא כתב את הגמרא במסכת יומא. לכאורה, זה קושייה גדולה מאוד מפה לפה. אבל באמת יש בזה דבר מאוד עמוק. דבר מאוד עמוק יש בדבר הזה. שחז"ל שאלו במסכת נדרים על מה חרב הבית ולא ידעו להשיב, חז"ל ששאלו את זה ידעו שהיו שלוש עבירות חמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. הם ידעו את זה. לכן לא זאת הייתה שאלתם. מה הייתה שאלתם? הם שאלו שאלה אחרת הרבה יותר עמוקה. הם שאלו שאלה, איך יכול להיות שעם ישראל, עם ישראל זה עם הנבחר. אנחנו במהותנו לא רוצחים, לא עוסקים בגילוי עריות ולא עובדים בעבודה זרה. אהבתי אתכם מכל העמים, הקדוש ברוך הוא, והייתם לי לעם סגולה. עם ישראל מצד המהות הפנימית שלו זה עם קדוש מאוד. רבנו אומר בתורה זין חלק שני, הוא אומר מי שיודע שורשם ורוחניותם של נשמות ישראל יודע שלא שייך להם שום אבון. מצד הפנימיות שלנו אנחנו מאוד מאוד רחוקים מעבירות, בפרט שפיכות דמים, גילוי עריות. גילוי עריות זה לא סתם תאווה ידועה, זה במקומות הכי קשים, הכי מקולקלים. חז"ל שאלו שאלה אחרת, הם שאלו שאלה, איך יכול להיות, מה קרה שעם ישראל ירד והידרדר לשלוש עבירות האלה? כי הם הבינו שחייב להיות משהו פנימי יותר, נסתר יותר, שהביא את עם ישראל לרדת למקום הזה. על זה לא ידעו חכמים, נביאים ומלאכים לענות מה הסיבה הפנימית. עד שבא הקדוש ברוך הוא אמר שלא ברכו בתורה תחילה. אומר רבך, אחד מגדולי מפרשי הטור, אחד מהפוסקים הגדולים האחרונים, אומר רבך, מה זה כוונה לא ברכו בתורה תחילה? מה המילים האלה? אומר, אין הכוונה שלא אמרו כפשוטו ברכות התורה, אלא מסתתר פה משהו יותר עמוק. מה זה ברכו? מה המילה לברך? אתם יודעים, מה המשמעות של המילה לברך? ברכה, מה זה ברכה? מה? ברכה זה להשפיע ולהמשיך דבר ממקום אחד למקום שני. יש כזה מושג בסדר זרעים, יש כזה דבר להבריח אילן. אתם יודעים מה זה להבריח אילן? זה לקחת ענף, יש איזה עץ ויש לו ענף ארוך, לוקחים את הענף הזה והוא גמיש, שותלים אותו באדמה ומוציאים אותו, את הקצה שלו מוציאים במקום אחר, זה נקרא להבריח אילן. זאת אומרת להמשיך את כוח האילן מהמקום הזה למקום אחר. המילה ברכה זה להמשיך דבר ממקום אחד למקום אחר. כשאנחנו אומרים ברכה ברוחניות, ברוך אתה השם. מה זה ברוך אתה השם? ברוך, תמשיך אור, שפע, הצלחה ברוחניות, בגשמיות, מהמקום שלך, כביכול מעולמות הרוחניים אלינו. זה הלשון ברכה בעצם. לברכך השם וישמריך. השם ימשיך את עשיית הדשמיה, את האור שלו, מלמעלה למטה, משם אלינו. לכן המילה להבריך,
לברך, ברכה, זה להמשיך ממקום למקום. זה מה שאומר, מסביר הבך, לא ברכו בתורה תחילה, לא חיברו את התורה שלומדים פה, והמצוות שמקיימים פה, עם מה לא מחברים את זה? לא ממשיכים את זה לאן? תחילה. לא ברכו, לא המשיכו את התורה למקום שנקרא תחילה. זה, מה זה תחילה? תחילה זה התחלת העולמות, זה העולם הרוחני, זה השראת השכינה, זה הקדוש ברוך הוא. לא כיוונו בלימוד התורה ובקיום המצוות להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ומה זה נקרא להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך שמחה, מתוך אהבה ושמחה, מה שדיברנו קודם. כשלא כיוונו לזה שיהודי לומד תורה ויהודי מקיים את המצוות, אבל אין לו כוונה להתחבר עם האהבה והשמחה, אין לו כוונה להתחבר עם האהבה והשמחה של הקדוש ברוך הוא, אומר הבך דבר נורא, כל התורה, כל המצוות לא יעזרו שום דבר. ככה הלשון של הבך, השכינה מסתלקת מן הארץ ובא חורבן. זה מיליונים של יהודים ימותו, נהרגו בזמן בית המקדש הראשון, גם השני, בגלל שהכל השורש היה שהכל התחיל מפה. פירוש הדבר, זה דבר מאוד מאוד עמוק. נכון, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל תורה, נתן לנו מצוות. החוכמה של התורה היא אינסופית. המצוות, זה כל מצווה, זה עולמות. זה עולמות נשגבים עד אינסוף בכל מצווה ומצווה. ואכן זה כל מצווה, זה חיבור, זה קישור עם עולמות ועם הקדוש ברוך הוא. אבל כל זה, זה עושה, מתקן את כל העולם, את כל הבריאה, התורה והמצוות. אבל מתי? בתנאי אחד. שאנחנו מכוונים בלימוד התורה ובקיום המצוות, להתחבר עם לב הנפש עם הקדוש ברוך הוא, ולהתחבר עם הלב של הקדוש ברוך הוא, הכוונה להרגיש אהבה ושמחה. אם אין לנו את הכוונה הזאת, וזה נקרא שלא ברכו בתורה תחילה, לא התכוונו לקשר ולחבר את התורה פה בעולם הזה עם התחילה, עם השכינה, עם העולם הרוחני, ברגע שלא הייתה את הכוונה הזאת, עם ישראל הופך להיות עובדי עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, רוצחים, שנאת חינם, הכל מתחיל מהנקודה הזאת. לכאורה פה הוא גם מתעוררת שאלה, על מה ולמה זה ירידה כל כך גדולה? לא מכוונים לזה, זה ירידה כל כך גדולה. מכיוון שנשמה יהודית, שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד מאיתנו, וברוך השם, אנחנו לא מתגאים בזה, אנחנו מודים לו שהוא נתן לנו את זה. זה לא אנחנו עשינו, אלוהי נשמה שנתת בי, תאוריי, אתה בראתה, אתה יצרת, זה חלק אלוק הממעל. בגלל שזה הנשמה היהודית, זה לא כמו אצל גוי, בגלל שזה חלק אלוק הממעל, יהודי לעולם שואף עד אין סוף, תמיד היהודי רוצה עוד ועוד, ואין שום דבר בעולם הזה שיספק אותנו, אם אנחנו לא מחוברים לקדוש ברוך הוא. לגוי העולם הזה יכול להספיק, תן לו 5 בירה בערב, שתי תאוות במשך השבוע, שהקבוצת הכדורגל תנצח, זה מעין עולם הבא. מבחינתו הוא יכול 120 שנה לחיות בשקט ושלווה. יהודי, ברגע שאין חיבור עם הקדוש ברוך הוא, יהודי מתחיל לשים מטעני חבלה לפוצץ את כדור הארץ. זה, מי אומר את זה? חז"ל אומרים, ישראל הזיו שבאומות, לולא שהיינו מקבלים תורה, מה היינו עושים? מה היינו עושים? מחריבים את העולם. אנחנו לא היינו מקבלים את דש להיות נושאי כלים שלנו. הם פרימיטיביים, לנו היה שיטות במכה אחת להוריד 1,000,000 אנשים. מדוע? זה מרוב העוצמה של הנשמה היהודית, היא לא יכולה לסבול את העולם הזה, יהודי לעולם לא יסתפק בעולם הזה. עכשיו, מה שקורה בדור הזה, זה נשמות הכי גבוהות מבריאת העולם, זה נשמות עד אין סוף. הקדוש ברוך הוא, אחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא נתן דברים מטשטשים, זה שאחרת, אם היינו גם רחוקים מהשם, לא היה טשטוש, והוא יכול לחפר עוון מה היינו עושים. זה את פוטין היינו תולים על הכיכר במוסקבה. יהודים זה, אי אפשר להילחם עם יהודים. עם יהודים אי אפשר להתווכח, זה דבר ידוע. אי אפשר להילחם עם יהודים. זה שהיה מצור על ירושלים, אז מישהו זוכר איך קראו לזה של המצביע הרומאי שזה? לא אדריאנוס, לא נירו קיסר. מה? לא, לא, גם לא אספיסיאנוס, אספיסיאנוס היה בין המחריבים של ירושלים, ברך להשם, שרבן יוחנן בן זכאי דיבר איתו. לא, לא, לא אלכסנדר מוקדון. טוב, לא משנה, זה שהיה הזה. כתוב, זה כתוב גם במדרשי חז"ל וגם בספר יוסיפון, מעריך את זה, היה מצור של הרומאים 3 שנים על ירושלים. אחרי 3 שנים הם לקחו את אספיסיאנוס,
אספיסיאנוס, כן, אספיסיאנוס, זה השם שלו. אספיסיאנוס אמר, לא מתעסק יותר עם הזה, לא מתעסק יותר עם, עם המשוגעים האלה. שלוש שנים, בירושלים היו כמה אלפים, הוא היה כמה מאות אלפים, עם כל הכלי נשק שבעולם, שלוש שנים הוא צר על ירושלים. אתם יודעים איך הם נלחמים איתם? זה מובא, יש הרבה מדרשים, אפשר לראות את זה גם בספר יוסיפון, הוא מתאר את זה, ויש גם עוד ספר, מי שרוצה קצת לראות על ענייני ההיסטוריה בכלל, ובפרט החורבן, יש סדרת ספרים מאוד מאוד נפלאה, הכל מאוד מדויק שם, זה נקרא תולדות עם עולם. זה רב אחד מארצות הברית כתב, זה חמישה או שישה כרכים. זה סדרה נפלאה מאוד שם. אז שם החזל מתארים, אתם יודעים איך העם ישראל היה נלחם עם הרומאים? היו בחורים בירושלים, הם היו מטפסים על החומה, בחורים, משתלשלים עם חבל, שתיים, שלושה בחורים, היו יורדים עם חרב, מה היו עושים? רצים אל המחנה הרומאים, הורגים בין 1,000 ל-2,000 רומאים, ואחר כך גם מתים. אז הוא אמר, אחרי שלוש שנים, אספסיאנוס אמר, איך אפשר ללחם עם אלה? זה אפשר ללחם עם כאלה אנשים. הם היו כל כך אמיצים, כל כך עזים, עזי נפש, הבחורים שלי שהיו בירושלים, שהאספסיאנוס אמר, אי אפשר ללחם איתם. זה העם שאי אפשר ללחם איתו. מה עשה אספסיאנוס? אחרי שלוש שנים מצור, הוא התייאש, ולקח את כל הצבא שלו לקיסריה. המרכז שלהם היה בקיסריה. זה גם הלשון קיסריה, הלשון קיסר, קיסר רומי. זה המקור של השם. הלך לשם, לקיסריה. לפני שהוא הגיע לקיסריה, באו ואמרו לו שהיהודים נלחמים בינם לבין עצמם בירושלים. מה עשה אספסיאנוס? מיד סובב את כל הצבא, הוא אמר, אם הם נלחמים בינם לבין עצמם, אנחנו יכולים. חזר ועשה את המצור, המצור והחריב את ירושלים. אספסיאנוס, מיד. למעשה, הוא לא החריב. אבל הוא היה עד כמה שבועות לפני החורבן, הוא היה אחראי על המצור. זה היה סיפור, למה הוא לא היה מחריב? כי הרבן יוחנן בן זכאי, הוא היה ראש החכמים בירושלים. והוא אמר, כל הבעיה הייתה שהבחורים בירושלים לא התבטלו לרבן יוחנן בן זכאי. אם היו מתבטלים לרבן יוחנן בן זכאי, אי אפשר היה לכבוש את ירושלים. הגזרה על עם ישראל הייתה לא הרומאים, המחלוקות שהיו בעם ישראל בינם לבין עצמם. שימו לב איך זה מלווה אותנו, הנקודה הזאת, לאורך ההיסטוריה שלנו. כל חורבן הבית, זה מה שחזל אומרים, שבית המקדש השני נחרב על שנאת חינם. זה היו שלוש קבוצות בירושלים, באמת כל השלוש קבוצות באו במסירות נפש עצומה, אינסופית, להגד על עם ישראל. לא התבטלו לרבן יוחנן בן זכאי, ברגע שהם לא התבטלו לרבן יוחנן בן זכאי, אז הם התחילו לריב אחד עם השני, לא מתבטלים לצדיק האמת, מיד רבים אחד עם השני, התחילו להרוג אחד את השני, ואז אספסיאנוס חזר. ראה את זה רבן יוחנן בן זכאי שהיה בתוך ירושלים, אמר, אין ברירה, אני חייב לצאת מירושלים, כדי להציל את מה שאפשר להציל, לפחות נציל משהו. ואז עשו שם, כי הם לא נתנו, הבחורים כבר לא נתנו לאף אחד לצאת. אז אספסיאנוס, רבן יוחנן בן זכאי שאל, מה אני אעשה כדי לצאת מירושלים? היה לו אחיין שלו, בן אחותו היה מראשי הבחורים, הבריונים. כבר לא נקראו בחורים, כבר נקראו בריונים. אז הוא קרא לו, אמר לו, תגיד, מה אתם רוצים? להחריב את כל ירושלים? אתם רוצים להמית את כולם? אתם רוצים להשמיד את עם ישראל? אז רבן יוחנן בן זכאי אמר לו, מה אני אעשה? הם לא שומעים לי. כבר זהו, איבדנו שליטה. אמר לו, רבן יוחנן בן זכאי, תן לי עצה איך אני אצא מירושלים, ואני אנסה להציל את מה שאפשר להציל. אמר לו, שיחריזו שאתה כבר חולה אנושות, שלושה ימים יצא שמועה בעיר שאתה חולה אנושות, ביום הרביעי יחריזו שאתה מת. ואז לא קוברים בירושלים, יקחו אותך לקבורה מחוץ לירושלים, ואז תוכל לפעול מה שאתה רוצה. הוא רוצה ללכת לאספסיאנוס, רבן יוחנן בן זכאי. ובאמת כך היה. כשהגיע לשערי ירושלים כמת, כביכול, או שהודיעו עליו כביכול שהוא מת, ולקחו אותו, לקחו את המיטה שלו, אחד רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי אליעזר הגדול ורבי יהושע, שהם היו שניהם תלמידים של רבן יוחנן בן זכאי. לקחו את המיטה שלו, מה הבחורים רצו לעשות? הבריונים, הבחורים היו ישראל, יהודים, מה הם רצו לעשות כדי לבדוק אם הוא מת באמת? אמרו בסדר, בואו נדקור אותו עם חרב, נראה שהוא מת, אם הוא מת. אז אמר להם, אחיין שלו אמר לו, מה, איזה ביזיון יגידו, רבם דקרו. זה ככה אנחנו לוקחים לקבורה את הרב שלנו? זה ביזיון לעם ישראל לעשות כזה. קיבלו את הטענה שלו, נתנו לו לצאת.
לרבן יוחנן בן הזכאי. כשיצא רבן יוחנן בן זכאי, הוא בא לאספסיאנוס. אמר לאספסיאנוס, אני רוצה לדבר איתך. אמר לו, למה לא באת עד עכשיו? למה, מה? אמר לו, לא נתנו לי לצאת. אז אמר, היית צריך להיות חכם ולצאת. אספסיאנוס אמר לו, היית צריך להיות חכם ולצאת. אז הוא אמר לו, רבן יוחנן בן זכאי פנה אליו, אמר לו, כבוד המלך, כך וכך. אז אמר לו אספסיאנוס, אתה חייב מיטה. אמר לו, למה אני חייב מיטה? כי אני לא מלך, אני מצביא, אני שר צבא, אבל אני לא מלך. אתה נתת לי תואר מלך. אצלנו זה, אתה חייב מיטה. שקראת למישהו שלא מלך בשם המלך. אמר לו, אתה ודאי מלך. למה? כי הכתוב, ירושלים תיפול רק בידי מלך. ואתה זה שאחראי על כל העניין הזה, ודאי שאתה מלך. ובתוך שדיברו, באו שליחים מרומי, ואמרו לאספסיאנוס, שמלך רומי, קיסר רומי מת, והחליטו זקני רומי למנות את אספסיאנוס למלך. אז אספסיאנוס אמר לרבן יוחנן בן זכאי, אני רואה שאתה כזה חכם, מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה את יבנה וחכמיה, ורפואה לרבי צדוק. זה מה שהוא ביקש, את יבנה וחכמיה. הגמרא אומרת שהייתה טענה כלפיו, לכאורה, למה לא ביקשת את ירושלים? היה את רצון, היית צריך לבקש את ירושלים. רבן יוחנן בן זכאי ידע שבאמת הוא לא יקבל את ירושלים. אז הוא אמר, לפחות נציל את התורה בעם ישראל, כי כל הכוח של עם ישראל זה התורה. לכן הוא ביקש את יבנה וחכמיה, ואז באמת הסנהדרין עברה ליבנה. הסנהדרין, ושם המשיכה התורה בעם ישראל, ביבנה. אז רבן יוחנן, אספסיאנוס, תוך כדי שהוא דיבר, הוא אמר לו, בסדר, אני מוכן לתת לך את יבנה וחכמיה. הוא ניסה לחלוץ את הסנדל שלו. הוא לא הצליח. הסנדל, הנעל, שהוא נעל, הייתה יותר מדי גדולה. סליחה, הייתה קטנה, לחצה לו על הרגל, והוא לא הצליח לחלוץ את זה. אמר לו, אז אספסיאנוס אמר לו, אני רואה שאתה כזה חכם, אז תגיד לי, למה אני לא מצליח לחלוץ את הנעל? אמר לו, כתוב, שמועה טובה תדשן גרם. ברגע שאדם יקבל שמועות טובות, העצמות שלו מתרחבות. העצמות שלך התרחבו, לכן אתה לא יכול להוריד את הנעל. אז אספסיאנוס אמר לו, כזאת חוכמה לא ראיתי, תגיד, אז מה אני אעשה? אמר, אתה צריך עכשיו להצטער. איך תצטער? אם יש לך מישהו שאתה מאוד שונא אותו פה בחיילים, בצבא שלך, תביא שילך פעמיים נגד העיניים שלך, תראה אותו. אז אתה תצטער מזה שאתה רואה מישהו שאתה שונא אותו, העצמות חוזרות למצב שלהם. אז באמת אספסיאנוס קרא למישהו שהוא שונא אותו, עבר לו מול העיניים, והוא הצליח להוריד את הנעליים. אז ומיד מינו אותו לקיסר, לכן הוא לא החריב את ירושלים. מי שהחריב את ירושלים בפועל, זה מי שהחליף אותו, זה היה טיטוס. הטיטוס בפועל. אבל כל זה אנחנו רואים שכל החורבן, על מה הוא בא? על השנאת חינם. אז פה מתעוררת השאלה, הרי כל המהות של עם ישראל, זה הרי כל התורה שמצווה אותנו, ואהבת לרעך כמוך, וזה אחד היסודות הכי גדולים של התורה, אהבת ישראל, בן אדם לחברו, איך הגיעו עם ישראל למצב הזה שהורגים אחד את השני? זו אותה שאלה כמו ששאלנו קודם. איך עם ישראל הגיע לגילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה? אבל באמת, זו אותה תשובה. זו אותה תשובה. אם אנחנו לא מחפשים לברך, לחבר את הפנימיות, העבודה שלנו עם הקדוש ברוך הוא, ברגע שאין לנו חיפוש של הדבר הזה, אז אנחנו הכי מסוכנים והכי גרועים. אנחנו הרוצחים הכי גרועים בעולם. ברגע שאדם לא יודע. למה כל זה? כי הנפש של האדם, הלב שלנו בוער, רבנו אומר עד אין סוף, זה בערות, זה בוער בתוכנו, העולם הזה לעולם לא יספק אותנו. תן ליהודי את כל התאוות של העולם הזה, גוי כבר היה ממזמן, אומר אני כבר לא בעולם הזה, אני כבר בגן עדן. שימו לב, מה המוסלמי חושב? כל התכלית של כל הבריאה בשבילו, מה זה הגן עדן שלו? השפלות הכי גדולה שלנו זה הגן עדן של המוסלמי. זה 72 בתולות, אנחנו מתבוננים בזה, איזה טיפשים הם, שבאים ורואים בכלל, אין להם מושגים בכלל במושג של רוחניות, של תענוג רוחני. אבל כיוון שלנו כן יש את זה, זה קיים בתוכנו, אז לכן עם ישראל, כל הנקודה זה לחפש את הפנימיות, את העבודה הפנימית שנקראת לחבר את מציאות שלנו פה בעולם הזה, שזה תורה ומצוות, איך לחבר
את הלב שלנו עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא לברך בתורה תחילה, שלא ברכו בתורה תחילה, זה להתחבר. אז זה מה שרבנו אומר, זה אי אפשר על ידי הצדיק. בלי הצדיק אי אפשר, ואנחנו רואים, גם בחורבן הבית הראשון, גם בבית השני, כל הנקודה הייתה, זה המחלוקת על הצדיק. בבית הראשון, מי זה היה הצדיק הדור? מי זה היה הנביא האמיתי של עם ישראל אז? ירמיהו הנביא, 40 שנה, ירמיהו הנביא ניבא על החורבן, והזהיר והתרא בעם ישראל. ועם ישראל לא שמע, 40 שנה לא שמעו אותו. בשעה שהיה חורבן, בשעה שנחרב הבית, הקדוש ברוך הוא לא רצה שירמיהו הנביא יראה את זה בעיניים. זה היה כזה צער, הוא 40 שנה יודע, 40 שנה הוא שומע שהולך להיות חורבן. ועם ישראל, והוא יודע שגם אפשר למנוע את זה, ועם ישראל לא שומעים לו. זה קשה לתאר איזה צער זה. הוא רואה מיליונים, הוא יודע שהולכים להיות מיליונים הרוגים, וכמה דמים, ואיזה צער יהיה לעם ישראל, ואפשר למנוע את כל זה, ועם ישראל לא מוכנים לשמוע לו. ציירו אותו בצער עצום, זרקו אותו לכלא, התעללו בו, רצו להרוג אותו. אז הקדוש ברוך הוא אמר לירמיהו הנביא, שהגיעה הגזרה של החורבן, אמר לו, לך תקנה שדה בענתות. ענתות זה כמה קילומטרים מזרחית צפונית לירושלים. והיה שם יישוב יהודי, והיה שם, זה היה יישוב של כהנים. ירמיהו הנביא היה גם כהן. והיה שם דוד שלו שקראו לו חנמל. אמר לו, לך תקנה שדה מחנמל. אז הוא הלך לקנות שדה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, הלך. כשהוא חזר, הוא ראה אשן. הוא חשב שזה האשן של הקורבנות. הוא שמח. כשהוא הגיע הוא ראה את החורבן, ירמיהו הנביא ראה את החורבן. וכשהוא ראה את החורבן, אז הוא מיד קרא את הבגדים שלו, והתחיל לפקוט, עלה להר הבית מתוך בחיות נוראיות. ואז הוא ראה, וקודם כל כבר כמעט לא היו אנשים בירושלים. מדוע? כי חוץ ממה שהם הרגו, הם לקחו, הורידו אותם לבבל, התחילו לקחת אותם לבבל. אז ירמיהו הנביא, קרא את הבגדים ועלה בבחיות נוראיות להר הבית, ואז הוא ראה אישה לבושה שחור והולכת בבוכה. אז הוא אמר לה, אז מתוך המרירות שלו, הוא אמר לה, על מה את בוכה? כאילו, האם צריך כצערי? הצער הפרטי שלך, הצער שלי זה כל עם ישראל. כי 40 שנה זה המציאות שקשה לנו להבין מה זה היה הצער של ירמיהו הנביא. אז הכל 40 שנה. אז הוא אמר לה, מתוך התמרמרות, על מה את מצטערת? על מה את בוכה? אז אמר לו, על מה אתה בוכה? הוא אמר לה, אני בוכה על צער השכינה. אז אמר לו, אני השכינה הקדושה. הוא ראה במראה נבואי, הוא ראה את השכינה בהתגלות של אישה, הולכת ובוכה לחומות הר הבית. מה עשה ירמיהו הנביא? מיד שהוא ברר, שלוקחים את העם ישראל לגלות בבל, הוא הזדרז והלך להשיג אותם, והוא השיג אותם. הוא השיג אותם עוד בתוך תחום ארץ ישראל, כי זה הכל היה בסמוך. מיד שהוא בא לשם, האחראי על הגולים היה שר צבא של נבוכדנצר, קראו לו נבוזרדן, או נבוזרדן. אז נבוכדנצר אמר לנבוזרדן, אתה אחראי בחייך על שרה אחת מירמיהו הנביא. נבוכדנצר פחד מאוד מזה. הוא ידע שירמיהו הנביא הוא איש קדוש, הוא פחד ממנו מאוד. אז שימו לב איזה דבר נורא זה. גוי יודע יותר מעם ישראל מה זה הצדיק. אז הוא אמר לנבוזרדן, אם תיפול שערה אחת מירמיהו הנביא, אתה תמות על זה. אתה תשלם בחייך. בא ירמיהו הנביא לנבוזרדן, אמר לו, אני רוצה לרדת איתם. הוא אמר לו, תעשה לי טובה, לך לירושלים, תעזוב אותי. אני אקרא לך משהו, אני אמות על זה. ירמיהו הנביא לא שמע לו. הוא לקח, איך הם הורידו אותם לבבל? עם סד, זה נקרא עץ כבד על הכתפיים. זה נבוכדנצר אמר את זה לנבוזרדן, תוריד אותם, צמאים רעבים ותהגיע אותם בדרך. אז שאל אותו נבוזרדן, למה? הוא אמר לו, תדע לך, אם הם, יהיה להם קצת יישוב הדעת בדרך, הם יתחילו לצרוך לקדוש ברוך הוא, בדרך הוא יחזיר אותם בחזרה לירושלים. אתה לא יודע כמה הקדוש ברוך הוא שומע עליהם. אל תיתן להם זמן לצעוק. הגויים מפחדים מהתפילות שלנו יותר ממה שאנחנו, זה. יותר ממה שאנחנו יודעים. הם יודעים את הכוח של התפילות שלנו יותר ממה שאנחנו יודעים את התפילות שלנו. אז עכשיו זה ראש חודש אב. זה יום הפטירה של אהרון הכהן. אז יש כאלה שנוסעים לזה, לאור ההר. זה בירדן, ליד אלת. אפשר לנסוע לשם. אז כמה אנשים שנסעו סיפרו לי, אתם יודעים, הירדנים מתירים ליהודים ולישראלים להגיע לשם, אבל לא לחרדים. הכל החרדים מתחפשים. אתם מתחפשים, שאלה שנוסעים שם מתחפשים לתיירים. מתחפשים כובע, קסקט,
חולצות צבעוניות, מסתירים את הציצית. אחרה זה לא מובן. אם אתם נותנים ליהודים וישראלים להגיע לאוריו, אז מה אכפת לכם, מה ליאתם? אתם יודעים מה, למה? הם מפחדים שאנחנו נתפלל שם. הם מפחדים מהתפילות שלנו. הגויים מפחדים מהתפילות שלנו יותר ממה שאנחנו מאמינים בתפילות שלנו. הם מפחדים. לפני כמה שנים הגענו לקבר יוסף, אז היה שם משטרה פלסטינאית. זה לא היה עם הצבא, הגענו לא בצבא. אז הם אמרו, מה אתם באתם לפה וזה, אמרנו, אנחנו באים, אנחנו רק רוצים איזה, לתת נשיקה לציון, לא רצו, התווכחנו איתם, עד שבסוף הם ראו שהם משוגעים, אין מה להתעסק. יותר טוב שיתנו לנו 5 דקות להיות שם ושנלך הביתה. אמרו, בסדר, תיכנסו. אבל, אתם יודעים מה הם אמרו לנו? אבל בתנאי אחד, אתם לא מתפללים פה. זה פלא גדול, מה אכפת לכם אם אנחנו מתפללים או לא מתפללים? כל הסיפור שהמוסלמים לא נותנים לעלות להר הבית, באמת על פי הלכה לא צריך לעלות להר הבית. אבל למה הם לא נותנים? הם מפחדים שאנחנו נתפלל שם. הגויים מפחדים מהתפילות שלנו. זה מה שנבוכדנצר אומר לנבוזרדן, אל תיתן להם רגע אחד להתפלל בדרך לבבל. ברגע שהם יתפללו, הקדוש ברוך הוא יהפוך את כדור הארץ ויחזיר אותם חזרה לירושלים. כל כך הגויים מאמינים בכוח התפילות שלנו. אז נבוזרדן שאל את נבוכדנצר, טוב, בסדר, זה בדרך, יגיעו לבבל, מה תעשה? כל היום תשים להם סד? הוא אומר, לא, אתה לא הבנת. כל מה שאני צריך את זה, זה רק בדרך. הם יבואו לבבל? אל תדאג, כשהם יגיעו לפה הם כבר לא ירצו. פה יהיה להם הכי טוב בעולם, הנתן. הבבל אז, בבל של אותה תקופה, הייתה המעצמה הכי גדולה בעולם, ויש הרבה תיאורים, אבל בגלל שאין זמן, ממאוחר בלילה, לא ניכנס לתיאורים, רק נגדיר את בבל של אז. שילוב של מנהטן, ריו די ז'נורו ותאילנד. זה היה בבל של אז. כל תענוגי העולם הזה היו שם. נבוכדנצר, הנחש הזה, אומר לנבוזרדן, כל מה שאני דואג זה רק בדרך. כי אז עוד לא היה את הוואטסאפ, פייסבוק, יוטיוב. כי אם היה מדיה, גם בדרך לא היה צריך להמלל אותם. היו מראים להם רק סרטים. כל הדרך הקרובה היו להם סרטים מבבל. עם ישראל היה רץ לבבל. אומר, אם יגיעו לבבל, הם כבר לא ירצו לחזור בחזרה. וכך היה. ולצערנו הרב כך היה בגלות בבל, לא רצו לחזור בחזרה. אז ירמיהו הנביא אמר לנבוזרדן, אני הולך איתם ביחד. לא הייתה לו ברירה, הוא לא יכול להתנגד לו. ואז לא רק זה, הוא שם על עצמו סד. איך הצדיק רוצה להיות עם עם ישראל ולהרגיש את הצער שלו, לא רק מבחינה רעיונית, אלא בפועל, הלך עם סד. שהגיעו לגבול של ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא התגלה לירמיהו הנביא ואמר לו, ירמיהו, אם אתה יורד לבבל, השכינה נשארת בירושלים. אם אתה נשאר בירושלים, השכינה יורדת עם עם ישראל לבבל. אמר ירמיהו הנביא, מה יותר טוב? מה הם צריכים? אותי או את השכינה? ודאי שהם צריכים את השכינה. ירמיהו הנביא אמר לנבוזרדן, תוריד ממני את זה. תוריד, אני חוזר בחזרה. אף אחד לא ידע למה. עם ישראל לא ידע את זה. שימו לב, 40 שנה הם רדפו אחריו, הוא ישב תקופות ארוכות מאוד בבית האסורים, רצו להרוג אותו, ציירו אותו בצער עצום את ירמיהו הנביא, עם ישראל. עכשיו, כשהם רואים שירמיהו הנביא עוזב אותם, מה הם אמרו? התחילו לצעוק ולבכות. ככה, בלשון הזאת כתוב במדרש, אבינו ירמיהו, איך אתה עוזב אותנו בשעה כזאת? איך אתה עוזב אותנו בשעה כזאת? התחילו לבכות. שימו לב, מה זה עם כשעורף? זה עד שאנחנו לא מקבלים את המכה, אז אנחנו לא מקבלים את המכה, יש לנו את כל החוכמות שבעולם, כל המחלוקות שבעולם, אבל יהודי ברגע שהוא מקבל את המכה, באותו רגע הוא כבר יודע את האמת. וזה לוקח לנו, מיד אנחנו יודעים את האמת. התחילו לצעוק, עם ישראל, ולפקוט, אבינו ירמיהו, איך אתה עוזב אותנו, איך אתה עוזב אותנו בשעה, במצב כזה? אמר להם ירמיהו הנביא כך, אומר, מעיד אני עליי שמיים וארץ. אם הייתם בוכים בחייה אחת כזאת כשהייתם בירושלים, לא היה חורבן ולא היה גלות. על מה הקשנות שלנו זה לשמוע לצדיק שאומר לנו, תעשה התבודדות, תפקה לשם. מה ירמיהו הנביא אומר לעם ישראל? זה הסוד של כל הגלויות. הסוד של כל הגלויות, לא בגלל שאנחנו לא צדיקים יש גלויות. בגלל שאנחנו לא מחפשים את הנקודה הפנימית של הקשר והקרבה לקדוש ברוך הוא, זה מה שנקרא נקודת החיבור באהבה ובשמחה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, להרגיש בלב את עבודת השם. אז מה אנחנו נעשה שאנחנו לא מרגישים? זה מה שירמיהו הנביא אומר לעם ישראל, תפקו על הדבר הזה, תצעקו על הדבר הזה. כל העניין של השלושת השבועות שאנחנו נמצאים עכשיו,
שכתוב, רבנו ארי כותב להגיד תיקון חצות גם בחצות היום, והעניין של כל ההתבוננות, העבודה של שלוש השבועות זה לדעת להתבונן, להתבונן בנקודה הזאת, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים אתה חסר לנו, זה מה זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע מאיתנו, להבין איך הכתוב בזוהר הקדוש, איש איש פונה לעסקיו, אז חסר לנו ממון, כמה אנחנו מדברים על חסרון כסף, חסרון מכונית חדשה, חסרון בית, חסרון זיווג, הכל דברים נכונים, אמיתיים, נכון? זה חסרונות אמיתיים, אבל תסתכל בשורש החסרונות, מה השורש של כל החסרונות, אל תתבלבל, תבין שבעומק עומק הדבר חסר לנו הקדוש ברוך הוא, הקשר איתו, להרגיש את הקשר ואת האהבה עם הקדוש ברוך הוא, זה העניין של שלושת השבועות בין המצרים. כל ההלכות וכל המציאות שקורית עכשיו זה להורא אותנו להתבוננות הפנימית של כל המהלך של הגלות שבה אנחנו נמצאים. לכן אמרנו לפני שנה, אמרנו שעכשיו צריך לעשות התבודדות בשלושת השבועות האלה, כרגיל, אבל להוסיף איזה תוספת, זה תוספת. אדם צריך לשבת, אם הוא עדיין לא נשוי, שב לבד או עם חבר, אם הוא נשוי, שישב עם אשתו, לכתוב על פתק כל מה שחסר לו. חסר לך 2,000 שקל כל חודש. באמת אני מרגיש מכונית יותר חדשה, הייתה עוזרת לי. שהילדים קצת יהיו יותר רגועים, היה עוזר לי. שהאישה גם תהיה יותר רגועה, גם היה עוזר לי. זה יש רשימה, עושים רשימה של כל החסרונות, וצריך לעשות התבודדות על החסרונות האלה. לבוא לקדוש ברוך הוא, להגיד לו, אבא, תראה, אני מקריא לך, כתבתי את הרשימה הזאת ביישוב הדעת, כדי שאני לא אשכח שום דבר, התייעצתי גם עם אשתי או עם חבר, התייעצתי, אספר לו את זה כפשוטו, כאשר ידבר ישירו, ולהתחיל לקרוא את הרשימה. חסר לי שתי חדרים בדירה, המשפחה גדלה, יש הרבה ילדים, חסר לי שני חדרים, חסר לי 2,500 שקל כל חודש, אני רוצה להחליף את המכונית, זה לא שאני מתפנק, אבל המכונות החדשות יותר נוחות, להגיד, לעשות רשימה רשימה, בכלל המרבה הרי זה משובח, תרשום שם 20 דברים, 25 דברים, אחרי שאתה קורא את כל הרשימה הזאת, תגיד לקדוש ברוך הוא, זה הרשימה של החסרונות, אבל עכשיו אני רוצה להגיד לך, את האמת לאמיתה שרק אתה חסר לי. אז זה צריכה להיות ההתבודדות עכשיו. לגלות את הנקודה הזאת, את הנקודה הפנימית. זה עצמו בעצם תיקון החורבן. תיקון חורבן בית המקדש, זה הנקודה העמוקה הזאת לבוא אל העניין הזה. יהיה רצון שנזכה לזה. רגע, סליחה, שתי הודעות קצרות. לגבי תיקון הנפטרים, קודם כל אפשר עדיין זה, עדיין אפשר למסור שמות לתיקון הנפטרים. אנחנו בודקים את זה כרגע, בגלל שיש הרבה פניות. הייתה בעיה כלשהי בתקשורת של התיקון הנפטרים, והיו הרבה פניות שלא יכולנו, מסיבות טכניות לא התייחסנו אליהן, עכשיו זה תוקן, אז אנחנו משתדלים מאוד לדחות את זה. יש שבועיים שלושה, לדחות את תיקון הנפטרים כדי שנאפשר נאפשר לעוד אנשים שיוכלו להירשם לזה, ואנחנו חוזרים ומדגישים את הדבר הזה, כי גם לאחרונה כמה סיפורים שהגיעו אליי, אבל בפרט אני אומר, אנחנו מסתמכים על מה שהרב פתאיה כותב, זה דבר נורא מאוד, הרב פתאיה אומר, אדם, אנחנו שמתכנסים ומתפללים על בסדר, בפרט בסדר שהוא כותב, זה סדר שלו, שזה הסדר של הרב פתאיה בעצמו, אבל אפילו לא בסדר שלו, עצם העובדה שמתכנסים ביחד, אומר כמה תלמידי חכמים, ומבקשים עבור הנשמות של הנפטרים, זה תועלת עצומה מאוד מאוד לנפטרים, הם ממש מבקשים זאת מאיתנו, את הדבר הזה, אז לכן אנחנו כרגע משתדלים לדחות את זה בשבועיים שלושה, כדי לאפשר לזה, לאפשר לכל, מה? עכשיו ודאי גם אם לא נצליח לדחות עכשיו, ודאי שאפשר להירשם. זה דבר אחד. דבר שני, כמו שהודענו, מי שרוצה להצטרף לנסיעה לאומן בחודש אלול, זה הכנה. מי שנוסע בראש השנה לא צריך, אלא אם כן הוא מאוד רוצה, אבל אם יודעים שקשה, אז אנחנו עושים נסיעה בתחילת חודש אלול, בהי באלול, זה יוצא פרשת שופטים, שבת באלול, באומן. שלום רב,
אחד מגדולי הצדיקים והמקובלים, לפני כ-150 שנה, רבי יהודה פתיה, שהיה בן דורו וגם למד ביחד עם הבן איש חי בבגדד, כותב באחד מהספרים שלו, כותב על גודל העניין של תיקון הנפטרים. הרב יהודה פתיה כותב שהנפטרים מבקשים מאיתנו שנעסוק בתיקונם. הוא אומר, ואי אפשר לשער מה גודל העזרה והסיוע שאנחנו עוזרים לנשמות הנפטרים בשעה שאנחנו מתכנסים ביחד ואומרים את הסדר המיוחד של התפילות והבקשות עבור נשמתם. אומר הרב יהודה פתיה שמה שאנחנו שומעים ולפעמים גם רואים שהנפטרים באים בחלום, אומר, כל מה שהם באים בחלום זה רק לבקש מאיתנו שנעזור להם ונעסוק בתיקון נשמתם. הוא אומר, ואי אפשר לשער ולתאר את גודל העזרה והסיוע שאנחנו עוזרים להם בשעה שאנחנו מתפללים עבורם. בגלל הדברים הנוראים מאוד שהרב יהודה פתיה כותב, החלטנו לערוך, בעזרת השם, בהי באב, סדר של תיקון הנפטרים, כאשר כל אחד שיודע, מכיר מבני משפחתו, מדידיו, ממכריו, יודע על הנפטרים, ויבוא, יכול להשתתף איתנו, או לתת את התרומה עבור התיקון הנפטרים, ובסוף התיקון אנחנו אומרים, מזכירים את כל שמות הנפטרים. צריך לדעת, יש בזה תיקון עצום ונורא מאוד. עוד מוסיף הרב פתיה, שגם אם הנפטרים כבר, ברוך השם, נמצאים בגן עדן, ומתענגים על זיו השכינה, עם כל זה, התפילה והתיקון שאנחנו עורכים עבורם, פה בעולם הזה, מועיל להם מאוד לעלותם עוד ועוד מדרגות בגן עדן. לכן, אנחנו צריכים לדעת שאם אנחנו באמת רוצים לעזור לקרובים שלנו, לידידים שלנו, אז יש לנו באמת דרך אמיתית מועילה מאוד, כמו שהרב יהודה פתיה כותב, ועל כן אנחנו בעזרת השם מקווים להתחזק מאוד ולקיים את זה הלכה למעשה מתוך התעוררות הלב בהי באב, שזה יום הפטירה של רבנו הארי הקדוש, גדול המקובלים בכל הדורות. אנחנו מקווים בעזרת השם שהתפילות שלנו יועילו ויסייעו לנפטרים. עוד, כותב הרב יהודה פתיה, וזה נקרא חסד של אמת. מכיוון שאדם לא מצפה לשום תגמול מהנפטר. לכן כשעוזרים לנפטרים, זה חסד של אמת. תיקון הנפטרים הגדול, מאת הרב יהודה פתיה, זכר צדיק לברכה. להעברת שמות לתיקון שהתקיים במעמד הרב עופר ארז שליטה. ומניין תלמידי חכמים מקובלים. חייגו 02-650-2929 02-650-2929